אי ספיקת לב קשה היא מחלה קשה מאוד, שיכולה לגרום לתחלואה עצומה ולתמותה. במשך השנים למדנו לטפל במחלה ולהביא את החולים לחיים ארוכים יותר ולחיים באיכות טובה יותר. יש משלבים שונים של תרופות שאנחנו נותנים לחולים האלה. אנחנו משתמשים באמצעים שונים, החל מכל מיני פעולות אלקטרופיזיולוגיות שמתערבות במערכת החשמל של הלב. אנחנו שולחים את החולים לפרוצדורות גם מלעוריות, זאת אומרת בצנתורים. חולים שנזקקים להתערבויות ניתוחיות נשלחים על ידינו לכירורגים שמבצעים ניתוחים שבאים לשנות את מצבו של החולה. הניתוח הדרמטי ביותר הוא ניתוח השתלת הלב, ששם הטיפול הוא טיפול דפיניטיבי. אנחנו שמים דגש גם על הצד הפסיכולוגי וגם למצב הסוציאלי של החולה. ולשמחתי, גם בחולים קשים מאוד שלא מאמינים בהמשך חיים טובים במצבם, אנחנו מצליחים לנצח ולעזור להם.